יוצאים לדרך כאן בארנה, הפועל ירושלים באדום, הפועל אילת בלבן, ג'קורי וויליאמס, לוקח את הכדור הזה מג'רון ג'ונסון, בדרך לגיבור הניצחון של אל חולון, ספידי ספיד. בוקר, ג'ונסון, סטוארט, קלה שתי שלשות, מנסה להוסיף עוד נקודות למאזן שלו עם עוד שלשה, וגם עבירה. אז זה נכון שסטוארט קופץ קדימה. נגד חולון הוא פתח, זריקה ראשונה, שלשה. התקפה הראשונה זה היה. עכשיו רנדולף עוטף את זה מבוקר, וויליאמס, לב, לייזר! יפה, רנדולף עם ה... רנדולף, תן לקריקטון, קריקטון מרחוק! איזה טווח יש לקריקטון, מגיע לשמונה נקודות. קורנליוס חוזר אליו. שוב, בוקר, הוא ברח מהכדור. קריקטון לוקח את זה לסל, מקפיד את זה לוויליאמס! המהלך של המשחק, תרשום אותו גם כמהלך השבוע. לא נכנסת, זיס, מאבד את זה, קריס ג'ונסון ראשון. קרינגטון, הנה רנדולף. עובר שם את סטוארט, זה חוזר לקרינגטון, הוא האיש החם, כולם מחפשים אותו, הוא הולך עם הלוח. מוציא עבירה, יש לו גם עוד הזדמנות לירושלמים עם 8 שניות על שם הזריקות. קרינגטון מול בוקר, מוביל אותו ימינה ליד החלשה שלו, קרינגטון! אפשר להוביל ליד החלשה, אבל ממש נתן לו ללכת לסל. נאון טוב רע, זה זה ששומר עליו. אין עבירות לא טוב. סטוארט עולה להנדו. סטוארט נותן את השלשה השביעית שלו במחזית הראשונה. אלייזה סטוארט משווה את שיא הקריירה שלו בשלשות. עם רנדולף, לוי וזוסמן. אותה חמישה שפתחה עבור ירושלים, ורנדולף מחטין. זוסמן, שוב ריבונד הרכבה, לא קולע הפעם. וויליאמס עם התיקון. שוב הוא זורק, הפעם הוא מחטין. טוב, הם באחוז. זוסמן. המתפרצת, אין וואן. פסק זמן. הם באחוזים לא הגיוניים, כן? בקורסה קשה. זוסמן עובר על קו הבסיס, נותן את זה לג'ונסון, עוד אחת לקרינגטון, עוד אחת לסמית בסוף שעון. שוב, הוא עם הלוח ושוב זוסמן. ריפה התקפה. ריפה התקפה. שלישי במספר או רביעי? אני זוכר שלושה. שלושה? זוסמן. תן את זה פנימה, ונמרון לוי עם התן. אתה נקלוש ימינה, קרוס אובר זריקה על ג'ונסון. קורנליוס ריבונד התקפה. פיני סמית ממש לא רוצה לזרוק. לוי, הוא יפה לג'ונסון. מעל הראש של זפני. וגם עבירה. משחק בליגה הרוסית. ברונה בסקט. סנגלין סוף שעון. הוא לקח את הפקידו של סטוארט, ג'רמי סנגלין, היא בפיגור 10. זבלין. סנגלין, עוד אחת של סנגלין! החבר'ה האלה לא בהכרה. ספידי סמית מול זבלין, יש לו עוד 3 שניות. מה עושה ספידי סמית על הבאזר? ככה קולים נקודות ראשונות ומרגיעים את ההתלהבות בהפועל אילת, ספידי סמית. 14 מכמה? 19. ב-19, שזה פסיכי. פסיכי. ראינו 7 שלשות של סטיוארט חצי ראשון, ראינו 5 שלשות של סמגליס. סמית מול אשכנזי עם 4 עבירות שלו, מקבל שם חסימה. עוד אחת של ספידי סמית, פעם בחוץ, ריבאונד אצל בלייזר, ושום סל ועבירה על זבלי. פוקי בחוץ, אבל זה מאפשר ריבאונדים בהתקפה. פשוט לוקח לו את הכדור לסטיוארט. זו השלשה ה-15 של אלעד, והראשונה שלא מגיע מסטיוארט את סנגלין הפקות. לפני איזה שנה, שנה וחצי, אני צוחק. נראה את רנדולף. היה איזה משחק בין חולון לירושלים. יש לו עוד 19. עכשיו הכדור כבר לוויליאמס. יופי של כדור, היה פיק אנד רול אחד בצד שמאל. רנדולף רוצה את זה על ז'ורנו. מוציא לקרינגטון עוד מסירה לג'ונסון! קריס ג'ונסון! רנדולף, אלא מוביל כאן עם 19 נקודות, נצאתי לירושלים כמובן. סייטסף לשלושה, תרשום, תרשום. סמית. ג'ונסון מקבל את זה, אף אחד לא שומר עליו. סמית עם האסיסט השישי שלו. נותן כדור יפה, עוד אחד. זוסמן על קו הבסיס, נותן את זה לוויליאם, שמניח את זה באלגנטיות. יופי של התקפת מעבר של ירושלים. 85, משיגה את ניצחונה החמישי ברציפות. היו פה רגעים שאלת הייתה בתמונה, אבל איפשהו באמצע הרבע השלישי פערי הרמות.